في جيروتو. وبسوف ومئن ما دين כל המצוות שהוא עשה בינתיים. זכה לו לו. כי בסוגיה, דף י' א', עמוד א', שגר שנתגייר, כשהוא מגיע לגיל בר מצווה, הוא יכול למחות. אז אם הוא מוחה, מתברר למפרע, שהגיור לא אוכל. יוצא שאם הוא נגע ביין, כל היין הזה אסור. ואם הוא תקע בשופר, אז זה לא חל. אמנם הוא צריך לתקוע בשופר אחרי גיל 13. אבל יש שאלה כזאת, על הילד שהוא לא ידע שהוא יכול למחות. הוא לא ידע. ובגיל 20 זה נודע לו. האם הוא יכול למחות או כבר לא? אמרו הפוסקים, הוא יכול. כי מה שהוא לא מחה אז, זה לא בגלל שהוא הסכים, הוא לא הסכים, אבל הוא לא יודע שאפשר למחות. עכשיו, שאפשר למחות, הוא מוחה. ולכן אמרו הפוסקים שזה חל. ואז הוא תקע בשופר בגיל 18, ובגיל 20 הוא מחה. אז יעשו ידי חובה או לא. כלומר, הנושא מתחלק לכמה חלקים. אגב, החתם סופר אומר, לא כמו השולחן ערוך, שאם הוא יתגייר עם אביו או אמו, הוא לא יכול למחול. הוא לא יכול למחול. שולחן ערוך לא מחלק, אבל אתה מסופר ככה מוכיח. כי אם הוא יתגייר עם אמו או עם אביו, זה הוא נגרר אחריהם. כמו אמא בהיריון שמתגיירת וטובלת, אז התינוק שייוולד, יש חקירה אם הוא יהודי או גר. נפקא מינה, גיורת להתחתן עם כהן, ובכלל אם הוא כהן, אבל אם העובר חייב גיור אז הוא לא טבל. לא, אמו אינה מהווה חציצה, כי זה חלק ממנו, האם, הוא עטוף אם, ולכן זה לא מהווה חציצה, ויש לו דין גר, או אולי לא, כשאימא שלו ילדה, היא כבר הייתה יהודייה, קוראים לזה הורתו שלא בקדושה, ולידתו בקדושה. ההיריון היא לא הייתה יהודייה, בלידה היא יהודייה. בכל הדעות הוא יהודי, אבל יהודי גר או לא יהודי גר? אז עושים לו גיור לחומרה, שלא יהיו שאלות. באיזה גיל עושים לו גיור לחומרה? בגיל שבועיים. לא מחכים. עשיתי כמה פעמים. האמא באה עם התינוק למקווה. היא נכנסת למקווה עם הבגדים כמובן.
לוקחת אותו, לופ, כלום. הוא לא טוב. למה צריך להגביל אותו? מה? למה צריך לגייר אותו? או שהוא גר או שהוא יהודי. למה צריך לגייר אותו? אה, נכון. זה, התבלבלתי. זה במקרה של תורמת ופונדקאית. התבלבלתי. האמא אין לה ביצים, מקבלת מתורמת גויה. והיא, האמא, היא הרה ויולדת, או להפך. האמא, היא לא חולה, הריון. אז נתנת לפונדקאית. מי האמא? היולדת או ההרה? מה קובע? הרעיון קובע או הלידה? אז זה מחלוקת. רובם קובעים שזה הלידה. אבל יש שומרים מהרעיון. אז מספק, מטבילים. אם כן, על מה דיברנו כבר להכתיל איבוד? חתם סופר אומר, שאם הוא מתגר עם אבי ואימו, זה גיור מוחלט, כמו אבי ואימו זה גיור מוחלט, אז הוא נגרר אחריהם, הוא לא יכול למחות. שולחן ערוך אומר, אפשר למחות. עכשיו אנחנו שאלנו שאלה, כיוון שיכול למחות, אז אולי אל תיתן לו לגעת ביין. כי אם אחר כך הוא ימחה, יתברך למפריע שהיה גוי ואת היין. אומר, יתבע ועד גדר. לא חושש. הוא מקבל חינוך יהודי. טוב. אז זה לא, זה חשש רחוק. שהוא ימחה. לא חוששים. אבל אם באמת הוא ימחה, אז זה לא טוב, לפי הריתמה. אבל אחר תחילה לא חוששים. כי זה דבר נדיר מאוד. אבל בי שבימינו היה רעיון חדש. ההורים לא רוצים להתגייר. נגייר את הילד. זה כבר שטויות. הוא כן יגדל גוי. ואחר כך ירשום יהודי ויש סיבוכים. לא זוכר שינוי הרעיונות האלה. על מה דיברנו? מה? אם הוא מוכר בגיל 20, אז למפריע הוא גוי, אבל הוא שמר שבת לפניכם. גוי ששמר שבת חייב מיתה. גם אם... וגם אם הוא מוכר בגיל 13. אפשר לא הנחות, נכון? זה השאלה היא על גר שמל ולא טבל. כי צריך להתרפא. או אפילו הוא מל יום שישי, לסבול יום ראשון. יש שבת באמצע. היה מקרה כזה בירושלים. כל גדולי ירושלים התווכחו, מה לעשות? כי אם הוא שומר שבת, הרי אולי הוא עדיין גוי. ואם הוא לא שומר שבת, אולי יהודי. אחד מהפתרונות היה שיעשה מלאכה מדרבנן. כי אם הוא גוי, אם הוא גוי, לא, הפוך. שיעשה מלאכה שאינה צריכה לגופה. מה? שבשביל גוי זה מלאכה. כי הוא עשה. אלא יש חידוש. מלאכה שאינה צריכה לגופה. או שיעשה מלאכה מוצאי שבת. כי אצלנו מוצאי שבת זה כבר לא שבת. ליל שבת כן, כי היום
הולך אחר הלילה. אצל הגויים, הלילה הולך אחר היום. לכן מוצא שבת. זה שבת. אני אוהב לספר את הסיפור על זה שאומר לחברותא שלו. אני מסיר ממך סוד, לא נעים. מה? תראה, אנחנו חברותא כבר 8 שנים, אני גוי. אתה גוי? מה אתה עושה בישיבה? אצלנו ברוסיה אוהבים אתגרים אינטלקטואליים, ואין כמו הגמרא. אבל אם אתה גוי, אסור לך לשמור שבת. כל שבת אני עושה עבירה. איזה עבירה? מטלטל, תטלית לבית הכנסת. אבל יש עירוב, ואתה סומך על העירוב שלהם. טוב, נחזור. כן. אותו תינוק של הפונדקאית שמגיירים לחומרה, כן. יכול למען? הוא יכול ספק למען, כי אולי הוא יהודי, אז הוא לא יכול למען. אז אני ספק, הוא לא יכול למען. כן? התשובה של הגוי בבדיחה תופסת גם להלכה? של מה? שאולי הוא לא סומך באמת על ה... במקרה של הספק, זה אומר. שילך לזזל. טוב. מה? בשביל שאומר, הבאתי הרבה תשובות נגד עלי ישראל על הסיפור הזה. באמת. שוטה שואל, הוא מביא הרבה תשובות. עכשיו הבאתי רק 2. עיין ושוטה שואל כערך? למד זין? קופן גימל. כי זו שאלה שכל גדול ירושלים רעשו. אז יוצא, אז מה יהיה אם הוא תקע בשופר? בגיל 15, הוא יתגייר בגיל 20. תשובה, אמרו הגדולים, כרגע, הוא חייב או לא חייב? כרגע הוא חייב. כיוון שכרגע הוא חייב, הוא קיים. זה לא מה שהריטב"א אומר. ריטב"א אומר, לא חוששים, יהיה בסדר. אבל מה, יהיה בסדר. אבל פה מתברר למפרע. לא. כי באותו רגע הוא יהיה חייב. זה תלוי במחלוקת התוספות וריטב"א. מה שהגיור מועיל, זה מדאורייתא או מדרבנן? תוספות אומרים, זה מדאורייתא. כלומר, הוא גר. הריטב"א מדאורייתא הוא לא גר, מדרבנן הוא גר, אבל אל תחשוש, הורים ירא שמיים, זה יישאר. התוספות אומרים לא, הוא גר מדאורייתא, אז הוא יכול לבטל את הגירות. כלומר, האם המחאה זה גילוי למפרע, שהוא לא יתגייר, אז יש לי בעיה, או זה שינוי. עד עכשיו היהודי, עכשיו הוא גוי. שינה. כמו שאפשר לשנות מיהודי לגוי, אפשר, במקרה יוצא דופן כזה, לשנות מגוי ליהודי. ומעשה שהיה כך היה. האבא, יהודי חילוני, התחתן עם גויה. חזר בתשובה, גייר את הילדים הקטנים, ונודע שהמשפחה של האימא, כמובן האימא הלכה, זרק אותה, רוצים לחטוף את הילד. אז מה הוא יעשה? הוא יטוס לארץ אחרת. בשבת. כי אחרת, כל רגע, האם מותר לו לטוס בשבת? זה שולחן ערוך. האם מותר לחלל שבת? הגויים גנבו ילד כדי לנצר אותו. האם מותר לנסוע מהר להציל אותו? אין אומרים לבן אדם, עשה עבירה,
כדי להציל את חברך מעבירה. שבת, בהתחלה. אין אומרים אדם חטא, חטא לשון ציווי, כדי להציל את חברך. אז הוא לא יכול, לא זוכר. הרשב"א מתלבט בזה. אבל השולחן ערוך פוסק כן. כי אמנם אין אומרים לאדם חטא שיזכיר חברך, אבל אומרים לאדם חטא חטא קל כדי להציל מעבירה גדולה. ולעומת להתנצר, שבת אחת, לחלל, עבירה קלה. אם יכול לחלל ויסוד רבנן עם סוס, בסדר, רבנן. אז מה יהיה במקרה הזה? כי הוא יכול למחות. ואם הוא מוחה, יתברר למפרע שהוא לא יהודי. האם מותר לך? זה סיפור שקרה. מובא בספר צל החוכמה, שהוא צל החוכמה של הרב. הרב בצל שטרן. הוא אומר, יסוד הוראיתא כן, לא, יסוד רבנן לא, כן. טוב, ככה הוא אומר, אבל זה לא ברור מה שהוא אומר, כי זה עדיין תלוי במחלוקת של הריצבה והתוספות. האם הגיור חל מדאורייתא? אז כרגע הוא יהודי, אחר כך נראה. אז אפשר לחלל שבת. אבל אם אתה אומר לפי הריצבה שרק מדרבנן הוא יהודי, וכשהוא לא ימחה, הוא יהיה יהודי מדאורייתא, אז מותר לי לחלל שבת מסוד רבנן. מה זה אומר שלפי הריצבה מדרבנן יהודי? כלומר, אם הוא בגיל 20 ובילה שהוא יכול למחות, אז בגיל 18 שהוא... אז בגיל 18 הוא גם לא יכול להוציא ידי חובה, כי הוא זה רק חייל מדרבנן, לא חייל מדאורייתא. נכון. לכן הריצבה אומר נימוק אחר, אל תדאג אם קיבל חינוך יהודי, רוב הסיכויים שלך, הולכים אחרי הרוב ואחרי החזקה. סובר הריצבה. סוגיה כבדה. האם יכול להיות שהסיבה והמהלך שיש דתיים לשעבר זה כדי שהיהדות תתפשט בכל עם ישראל החילונים? כי הרי הם כן ספגו יהדות ועכשיו ישפיעו את זה באופן בלתי מודע הלאה. זאת אומרת, הסברה הזאת ידועה. גם העובדה הזאת ידועה. כי חילונים הם עמי הארץ גמורים. והדתל"שים הם יודעים תורה. ויש שני סוגים. יש שהם כועסים על התורה, שונאים את התורה, אז זה לא עוזר, זה מקלקל. אבל יש שהם מפויסים. הם לא נגד, הם לא בעד, זה לא בשבילם. ואז הם מהווים שליחים אל הציבור החילוני לעזור לו להכיר דברים. זה עובדה ידועה, זה לא סברה. אבל האם יכול להיות שזה הסיבה? ודאי שלא. זה אסור. צריך לקיים תורה ומצוות. אז יש חקירה ידועה. האם דתל"ש הוא תינוק שנשבע או לא? בגמרא, שהוא תינוק שנשבע, זה מושג פשוט. תינוק, גויים גנבו אותו, והוא חושב שהוא גוי. פתאום, בגיל 20, הוא מגלה ניירת שהוא יהודי. מביא קורבן אחד, שוגג. כי עשה הרבה מלאכות, והרבה שבתות, מסר שבת פרק ז', אני חושב, במשנה,
הרבה מלאכות והרבה שבתות, כל שבת הרבה מלאכות, מביא קורבן אחד. כי יש רק שוגג אחד, לא יודע שהוא ידיע. זה מובן. הרמב״ם. הלכות ממרים פרק ג' הלכה ג' הקראי וזה מורידים ואין מעלים. הם מסוכנים, הם רוצחי עם ישראל. באמת דברים אמורים ממי שכפר לכתחילה. זאת אומרת, יהודי ירא שמיים טוב למד, נעשה קראי. אבל מי שחונך קראי, הוא גם, הוא לא אשם, צריך לאהוב אותו. הוא תינוק שנשבע. זה חידוש. לעומת הגמרא. כי אומנם הוא חונך קראי, אבל הוא רואה שיש לו קראים. הוא לא חייל הירח. כמו התינוק שנשבע של הגמרא שהוא לא יודע כלום. הוא רואה שיש כאלה ויש כאלה. אומנם הוא חונך ככה, אבל הוא רואה אחרים אחרת. אז אולי הוא לא תינוק שנשבע. אבל אחר פעם אומר, כן? הוא אנוס על ידי חינוכו. ואף על פי שהורה יהודי מירי שמיים, הוא אנוס על ידי חינוכו. זה חידוש של הרמב״ם. הרד וז אומר, לא, הרמב״ם מדבר על קראים חמודים, עכשיו הקראים הם רעים, שריר, קוראים לזה לחלוק בידיים נקיות. זאת אומרת, הוא לא מעיז לחלוק על הרמב״ם, פחד ורעדה, אבל הוא אומר, זה לא אותם הקראים. אבל הרמב״ם סובר סיכן. עכשיו יש החילונים בימינו. לפי סברת הרמב״ם, תינוק שנשבע. ככה פוסקים כמעט כל הפוסקים. הרב ווזנר לא, נכון? הרב ווזנר לא, אבל הוא דת יחיד. תינוק שנשבע. כי זה החילוך שקיבלו, אנוס על ידי חינוכו. אבל מה עם דתל"ש? שהוא קיבל חינוך דתי וזרק. האם יש לו דין תינוק שנשבע או לא? תשובה. יש ארבע גורמי חינוך. ההורים, בית הספר, תנועת נוער, הרחוב. הרחוב זה לאו דווקא שאני מתהלך ברחוב, זה מכלול ההשפעות הדיפוזיות הבלתי מוגדרות. העיתון, הספרים, האינטרנט, האינסטגרם, ועוד מילים כאלה שאני לא יודע מה ההבדל ביניהם, הפייסבוק, ספר הפרצופים, פייסבוק. הוא כל הגורמים האלה פועלים עליו, והרבה פעמים הם יותר חזקים מאשר ההורים ובית הספר ותנועת הנוער. לכן, אומר רב קוק באיגרת, הוא אנוס על ידי שפרה בישה. אדם יש לו שפרה בבית. היא מכשילה אותו בעבירות. תשחרר אותה. אסור לשחרר. עבירה. ולא, אין אומרים לאדם חטא. כדי שיזכה חברך. אני לא יכול לחטוא לשחרר אותה כדי שיזכה. אבל אומרים, חטא כדי שיזכה חברך מעבירה באונס. והוא אנוס, אומרים התוספות, אידי שפרה בישה. כלומר, היא מפתה אותו מהבוקר עד הערב. היא צמאה לדברים כאלה, אז בסוף הוא נכשל. אומר הרב קוק, הוא אנוס בגרות, אידי שפרה בישה של רוח הזמן. איך אתה יודע? אולי הוא לא אנוס? אולי
אולי בכל זאת הוא קיבל חינוך טוב וכו' וכו'. אולי כן, אולי לא. ולכן אומר הרמב״ם, אתה צריך להתייחס יפה. אבל באמת אולי לא. זה אתה לא יודע. זה הקדוש ברוך הוא יודע. הדין תינוק שנשבע, הוא מובא בהלכות ממרים. אבל לא בהלכות תשובה. בהלכות תשובה לרמב״ם אין. טוב, תינוק שנשבע שגנבו אותו גויים יש, כמובן. אבל לא הקראי שההורים חינכו אותו ככה. אחרי יש לו שכל, יש לו דעת. הוא רואה אנשים ירד שמיים. מאמינים בתוך השבל ושישבור את הראש. אבל קודם אמרנו שהוא אנוס חינכו. אנחנו אומרים, אנחנו צריכים להתייחס יפה. איך אומר החזון איש? כמו אומר תינוק שנשבע, לא מושכם בעבותות של אהבה. זה הביטוי. אבל הקדוש ברוך הוא יודע את האמת. אם באמת הוא אנוס או לא אנוס. לכן בהלכות תשובה, לא מובא הדין הזה. שאולי קראי אולי זה. אותו דבר, דתי לשעבר. אנחנו לא היינו במקומו, אנחנו לא יודעים מה עבר עליו. אנחנו מייחסים אליו באהבה. הקדוש ברוך הוא יודע סודות הנשמה, ועל פי זה הוא מחליט. אבל לכל הדעות, זה אסון עולמי. אלא מה? הקדוש ברוך הוא, כך הוא מציע, מוציא טוב מרע. לא מכל, ודאי, דיעבד הקדוש ברוך הוא יודע להוציא טוב מרע. אבל אולי יש עוד דרכים להוציא טוב מרע. דרכים הרבה יותר טובות. ללמד אמונה בעם ישראל. כי הוא מעביר לאו דווקא אמונה. הוא מעביר הכרה. שגם זה שווה. אבל לא מעביר אמונה ודבקות בשם. יכול להיות לפעמים מתוך ידיעה מתקרבים. כן. יש מישהו בימינו שהוא לא תינוק שנשבע? כן. יכול להיות. למה לא? כולם שבויים ברוח הזמן. מי תראה שהוא לא שבוי ברוח הזמן כדי שיהיה לא תינוק שנשבע? איך אתה יודע ששבוי ברוח הזמן? ככה הרב קוק אומר, אבל זה לגבי היחס. כשהייתי קטן, שיר של ביאליק. כולם נשא הרוח, כולם סחף האור. שירה חדשה את בוקר חייהם, הרנינה ואני לבד נותרתי, והשכינה אפי את כנף ימינה השבורה על ראשי הורידה. זה בערך השיר. אני זוכר בגיל 12 שירים. בסוף גם ביאליק הפסיק לשמור תורה ומצווה. נשאר מאמין. זה כן. אבל לא שמר מצווה. גם הוא נפל. אבל אתה לא יודע. זה הקדוש ברוך הוא יודע. אם הוא באמת אנוס או לא אנוס. ירוח הזמן. מה אין לו שכל, אין לו דעת, אין לו... זו סוגיה מאוד כבדה. קוראים לזה, שכחתי את השם. יש יצירה של יונסקו, קרנף. יש בן אדם, הוא בא, עם ראש של קרנף, כולם צוחקים מעברי. עוד אחד בא, צוחקים, באים עוד ועוד ועוד, מתרגלים. בסוף כולם יש להם ראש של קרנף. אחד בא עם ראש רגיל, תראו, לא נורמלי. הוא כתב את זה נגד הנאצים. הנאצי הראשון, מה אתה אומר שטויות? עוד נאצי, עוד נאצי. המון נעשו נאצים. כמו כולם. זרמו. זה ביקורת על הנאציזם ועל הפשיזם. יש עוד דבר שנקרא
העלייה הנמנעת של ארטורו ווי. לא בלתי נמנעת, נמנעת. The resistible ascension of Arthur. גרמני, שכחתי שמו, רודולף משהו, ברח מגרמניה לאמריקה וכתב את זה. ארטור ווי הוא מלך המאפיה. הוא שולט על כל המאפיה ועושה דברים מרושעים נוראים, אבל אין מה לעשות. הוא שולט על הכל. אנחנו לא אשמים. אתם כן אשמים. למה נתתם לו לעלות? עלייה נמנעת של ארטור ווי. היית צריכים לחסום מיד. זה אותו עיקרון. כמו יונסקו. זה נכון. אחרי שכולם נאצים, וגם הוא נאצי. אולי. כן, לא, לא יודע. שטיפת מוח. אבל למה מראש נתתם לדבר הזה לצמוח? כלומר, כאשר רוח רעה מתחילה לנשוב, צריך לקוט אותה, שוק על ירח מיד, לפני שתלך ותתפשט. איך קוראים למחבר של זה רזיסטיב לסנשן? ברטול ברכט. יא, ברטול ברכט. נזכרתי. לכן, זה לא סוגיה ברורה. אונס, ככה אנחנו צריכים להתייחס אליו. אבל הקדוש ברוך הוא יודע סודות של נשמות. ולא תמיד אדם יכול לומר הקדוש ברוך הוא, היה קשה לי וזה וזה. הקדוש ברוך הוא אפשר לספר לו סיפור. הקיצור, על ידי הדתל"שים, זה נכון, שהיהדות מתפשטת. אבל זה לא יהדות של יראת שמיים, זה יהדות של ידיעה. מה שנקרא ארון הספרים היהודים. אולי, אולי כן, אולי לא. לפחות, שידע, אולי יותר גרוע. כי אם הוא לא יודע, הוא שוגג. עכשיו שהוא יודע, אולי הוא מזין. אולי עדיף שלא ידע. הקיצור, המלצה לתלמיד הישיבה, לא להיות דתל"שים. כי זה מכניס לפלונטר של השאלה הזאת. טוב, השם ירחם.